תכירו, זה יותם, וזו טליה. יותם הוא לוחם בצנחנים, מה שנקרא משלנו. טליה היא נשיאת הקרן לישראל החדשה, ארגון פוליטי זר שרק משחק אותה ישראלי, לא משלנו. יותם מתגייס כדי לשמור על המדינה. ואילו הקרן? מממנת ארגונים הפועלים נגדה. יותם רוצה לשמור על טליה. אבל הקרן? לא ממש רוצה לשמור על יותם. כי בזמן שיותם עושה קווים בעזה, הקרן מממנת את שוברים שתיקה ועדאללה שמאשימים אותו בפשעי מלחמה. וכשיותם טוחן שמירות ביו"ש, הקרן מממנת את בצלם שמאשים אותו במדיניות אפרטהייד, ואת מחסום וואץ שמפרסם באופן מכפיש ומסוכן את דפוס הפעילות שלו במחסומים נגד הטרור. בלילות הארוכים, יותם חולם על חברה שלו, מיכל, שגרה בדירה קטנה בדרום תל אביב. הוא בצבא כדי שתהיה בטוחה. אבל מיכל ממש לא בטוחה. היא מפחדת לצאת מהבית, כי בשכונה שלה מסתובבים אלפי מסתננים אלימים שהשתלטו על האזור ומטילים פחד עליה ועל כל התושבים. לא הרבה יודעים, אבל הקרן היא זו שמממנת את ארגון הסף ואת ARDC, שפועלים לאזרח את אותם מסתננים ומונעים את העברתם למדינה שלישית. כשהיא אותם משתחרר, הוא חולם לעבוד בנגב. הוא אוהב את נופי המדבר הרגועים, אבל הנגב כבר מזמן לא רגוע. כי הקרן מממנת את פורום דו-קיום בנגב, שמתסיס את הבדואים נגד המדינה, ואת רבנים לזכויות אדם, שהאשים את ישראל בטיהור אתני בדרום. אפילו בטיול אחרי צוואי אותם לא יזכה לשקט. כי הקרן מממנת במיליונים, את בצלם, את ישדים, את האגודה לזכויות האזרח, וארגונים נוספים, שהופכים כל מטייל ישראלי לשנוא ומתגונן בעל כורחו, כנגד ההאשמות השקריות שהם מפיצים לגבינו בעולם. מבינה מה קורה פה, טליה? במקום להילחם לצד יותם, אתם נלחמים בו. ובמקום להילחם במחבלים, אתם מממנים להם הגנה משפטית בבג"ץ. זה נראה לך נורמלי? את כפויה טובה, טליה. תעזבי כבר את יותם. בעצם, תעזבי כבר את כולנו. ממילא הקרן החדשה, ארגון פוליטי זר. כאן לא המקום שלכם. טליה. עם ישראל מבקש מכם ללכת. עשיתם לנו מספיק צרות.